שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני דברים שיש בהם סכנה. יש לנו בשולחן ערוך סימן שלם ביורה דעה, וגם מפוזר בעוד המון המון מקומות דברים שרבותינו גזרו עלינו, אם יש בהם חשש סכנה, אדם צריך להימנע ולהיזהר מהדבר. בלשון רבותינו, חמירה סכנתא מאיסורא, חמורה הסכנה יותר מהאיסור. כי יש סכנה, הנזק יכול להיות, השם ישמור, גם כן בלתי הפיך. יש הלכה פסוקה וברורה, מים של התקופה אסור לשתות. עכשיו זה אריכות דברים וזמננו קצר. יש לנו ארבעה תקופות בשנה. מה זה התקופה? כל שלושה חודשים יש החלפת משמרות של מלאכים הממונים לשמור על המים. כן? כי יש מזיקים, הקדוש ברוך הוא ברא בעולם מזיקים, שהם כל הזמן מנסים להזיק ולהטיל דברים רעים במים כדי שאנחנו בני אדם ננזק. בהחלפת המשמרות, שזה בעצם כפי שאמרתי ארבעה פעמים בשנה שיש תחלופה, יש זמן, רגע קט, שבזמן הזה אין שמירה. רבותינו אמרו באותו זמן אסור לשתות מים, וזה אם יסתכלו בלוח שנה אתם תראו נקרא זמן התקופה. לדוגמה, אם התקופה היא בשעה, לדוגמה, 3:30 בצהריים, אז הלכה למעשה צריך לקחת חצי שעה לפני, חצי שעה אחרי, אנחנו לא יכולים לדייק בדיוק את הזמן, שעה שלמה לא שותים מים, רק במקרה מסוים אפשר לשתות את המים, אם הניחו בתוך המים חתיכת ברזל. ברזל, מסמר, סכין, מטבע, כי אם יש ברזל, המזיק לא יכול להזיק. איך זה עובד? גם אני לא יודע. זה כוחות של מזיקים, זה כוחות לא במושגים שלנו. אבל זו הלכה פשוטה ופסוקה, פסוקה בבית יוסף, שולחן ערוך בכמה מקומות, וצריך להקפיד בדבר הזה, כי כתוב בספרים שרבים השם ישמור ויציל, קראו להם דברים חמורים, ולא יודעים ממה זה קרה, וזה קרה מהמים האלו שאדם שתה. לכן אדם יהיה ערני, יאיר ויפקח על בני ביתו. בשעה הזו לא ישתו מים, רק אם הכינו מראש עם חתיכת ברזל. עברה השעה, לא צריך לשפוך את המים. אותם מים שלא היה בהם ברזל אפילו, כבר הסכנה חלפה, עברה לה, ואפשר לשתות את המים האלו, שלא תצא שום תקלה מתחת ידיה.